אם אתם רוצים להכין קובי סלק כמו סבתא עם ותק, קבלו. מתכון קליל ומעולה לקובי סלק אדום, מושלם, טעים, דקיק במעטפת. בואו נתחיל עכשיו. וואי. עכשיו אפשר להתחיל. בום, צ'קלק. מבצעים קרמול מקצועי של בצל סגול, מעט מלח ומים קצת, סלרי, שום, קטוש. בום, זורקים מהשמיים את הבשר תחון הזה עם השומן, בערת, מלח, פלפל. מביאים למצב שהנוזלים עפים שם, יוצאים. כערה, מקררים את זה לילה שלם או כמה שעות. אחרי זה מייצרים כדורים יפים, ככה עם השומן הם ידבקו יפה, על כערה, על תבנית. מכסים, מקפיאים, אחרי זה סולת, מים, מלח, שמן. עושים מחלוטה, מחלוטית. מכסים, שזה ינוח, אחרי זה מוצאים את הכדורים שמקררים, מוצאים חתיכה, עושים כמו פיטה כזאת, נותנים כזה שליחטות של, מה הקשר שליחטות? אפשר בתבנית של קרמבו לשמור, טריק, אהבתם? זורקים בנגלות למרק קובה שמתכון שלשתי בבלוג. בלולו, פרגנו לי בלייקים. אהבתם, חולה עליכם ברמות קשות, יאללה, תנו לי לייק, נשיקות, ביי. מרק סלק סגול לקובה, קבלו מתכון פעיל. מתכון חשמוליזציה למרק סלק לקובה, אימא לבה בלה. בואו נתחיל עכשיו. מבצעים טיפול חם אסור ואוהב בחמישה סלקים, שוטפים אותם היטב מכל הסלה, חלק עליון תחתון חותכים, קערה, המים עד לחצי הגובה, עופים בתנור על 180 מעלות כשעה, את העיטוף היפה מוציאים, מחכים שיתקררו, מקלפים, את המים הסגולים שונרים בצד, חותכים שלק, לק, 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 לקוביות יפות, זורקים לקערה, צ'קליק, בום, שמן זית, בצל שמקרמלים היטב, קצת המלאכה, ברגע שהוא מקורמל, 4 שיני שום קודשים, צ'לק, לבפנים, בום, קף של רסק, מערבבים, צ'לק, קף של מלח, סילן, אפקת מרק, ללא מונוסודים גלוטמט. תעלה סלק המנגו לסלקים, לימון, מיץ אחד סחוט טרי, את המים הסגולים, את הסלה של המים גם כן, גיבולי סלרי בן פורת יוסף. מים חמים עד לכיסוי, כל העסק, המלאכה הנוספת, אם רוצים טיבוליזציות, בום, פרגנו לי בלייק, איזה מחלוטה, זורקים את הקובות לבפנים, אהבתם, פרגנו בלייק.